המקום ירחם ירחם עליהם ויוציאם ממצרים לרווחה. באמת לא לשכוח אף אחד. הם צריכים אותנו, הם צריכים את התפילות שלנו, הם צריכים אותנו חזקים בשבילם. חי, אנוכי, מבקש. אני חושבת שהדבר שחשוב דווקא גם אחרי שאגם חזרה, ולאגם בכלל, זה רגע לבקש את האחים שלנו חזרה. שנזכה להגיע לכאן, למקום הקדוש הזה, ששייך לנו, ליהודים, לא באישון לילה, בלי ליווי צבאי, למקומות שהם שלנו. אנחנו כולנו חושבים, לא רק האנשים שנמצאים כאן, לא רק ההתיישבות בשומרון, אלא כל עם ישראל, שאת גם מסמלת דבר שהוא על-אנושי, יהודיה אמיתית ששמרה וסיפרת לנו סיפורים מדהימים, שעובדות השערות, הקפדת על כשרות ועל הכבוד היהודי ועל לשמור על היהדות שם בדברים, תנאים שלא אפשריים שאף אחד לא היה הדבר הזה, ודווקא הם כיבדו אותך יותר בגלל הדבר הזה, אותם ברברים. שנזכה לבוא לכאן לקבר יוסף בצורה מלאה, לא רק בלילה בליווי, אלא בצורה מלאה באור יום לדגל ישראל במקום הקדוש הזה. הבחורה הפנימית שלך היא שליחה של עם ישראל לבשר טוב, לראות את הטוב שבכולם. קודם כל יוסף בעקבות המכירה של אחים שלו התגלגל למצרים, ושם כשהוא רחוק מבית אבא מצליח לשמור על האמונה בשם השם נמצא בפיו כל הזמן, והכתוב מרגיש את זה כמה פעמים. שהוא המדרש מרחיב בזה, שהוא אומר ברוך השם, בעזרת השם, למרות שהוא נמצא לבד ומנותק לגמרי מהבית של ההורים, הוא מצליח לשמור את החינוך בצורה כל כך חזקה.